איזה אבסורד זה שמדינה שמגדירה את עצמה מדינה דמוקרטית נותנת לדת סמכות, אוטוריטה, על כל דיני אישות, שזה כולל נישואים, גירושים, ייבום וחליצה. ועכשיו ייבום וחליצה אלה תקסים כל כך לא רלוונטיים, הם נוראי. ומי שרוצה לראות את טקס החליצה, עד שעושים אותו גם בימינו, יכול להיכנס לערוץ היוטיוב של דעת אמת, להקליט טקס חליצה דעת אמת לגגל, ולראות את הטקס הנורא. כל פעם, אם אני אתן לכם דוגמה, שהיא ממחישה שני דברים. אחד, את הפלפול ואת הפרשנות המקראית. איך בעצם חז"ל מפרשים את המקרא? ושואלים ומפרשים ושואלים ומפרשים. ודבר שני, עד כמה זה אבסורד שמדינת ישראל נותנת סמכות למוסד דתי שההלכות שלו נקבעו בזמן שהיהודים שחז"ל בעצם היו בסורה, בפומפדיטה, בנהרדה, ובעצם היו תחת שלטון פרסי שהאמין בכשפים וכמיעות ורוחות רעות. כמה זה מוזר. אז בואו נראה. בדף קוף ג' עמוד א' ממסכת יבמות, לפני כן במשנה, הרי הגמרא תמיד מזהרת את המשנה, במשנה כתוב שאולי אני קצת אתן הקדמה מה זה ייבום וחליצה. ייבום בתורה כתוב בספר דברים פרק כ"ד, שאישה שהתאלמנה ללא ילדים, הגיס צריך להתחתן איתה, זה בעצם ייבום. הוא צריך להתחתן איתה, ואם הוא לא רוצה להתחתן איתה, לא נראית לו, אז הוא עושים לו טקס חליצה כדי להגיד לו, אתה לא מייבם, לא נותן המשך לאחיך, אז מגיע לך עכשיו טקס חליצה, ואז היא לא חולצת את הנעל מעל רגלו, זה מה שכתוב בפרק כ"ה בספר דברים. וחלצה נעלו מעל רגלו וירקה בפניו. היא יורקת רוק, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחי. שזה טקס עתיק שלא רלוונטי לימינו. אבל מה מדינת ישראל נותנת לרבנות סמכות? עכשיו, היום, למרות שלפי התורה, המצווה היא קודם לייבם, ואם הוא רק לא רוצה, האח, הגיס, אז עושים טקס חליצה שזה לחלוץ את הנעל, ואז היא יורקת גם. אז אמרנו, ייבום זה בעצם להתחתן איתה, וחליצה זה להתגרש ממנה. שהטקס חליצה הוא בעצם לחלוץ את הנעל. והוא מתקיים גם בימינו. אלא שבימינו החליטו שלמרות שבתורה מצוות ייבום היא העדיפה, הם קבעו שלא, קודם, עושים חליצה. לא מקיימים את מצוות ייבום, עושים חליצה. אלא מה? שבדיני חליצה לא כל גיס יכול לעשות חליצה, וגם לא כל אלמנה יכולה לעשות חליצה. ועל זה אני רוצה להתייחס, וזה מה שהמשנה מתייחסת, וזה שני, ובמקרה הבא. מה קורה כשהגיס הוא קטוע רגליים מעל הברך? כתוב במשנה שאם אין לו, אם הוא קטוע רגל, החליצה, אי אפשר לעשות חליצה. בעצם הוא יצטרך לעשות ייבום. עכשיו, ואז הדין הוא גם היום. אם חס וחלילה, במיוחד מדינת ישראל שיש לה הרבה מלחמות והרבה, בכאב רב אני אומר את זה, הרבה נהרגים במלחמה, ואז יש אלמנות. וגם יש הרבה נכים, ואז יכול מאוד להיות מציאות, אמנם נדירה, אבל יכולה להיות מציאות שהגיס הוא נכה ללא רגליים, ללא רגליים מהברך, ואז הוא יהיה חייב לעשות ייבום. ותכף אני בסוף הסרטון אדבר על המשמעות הנוראית של ייבום, אוקיי? אז בואו נראה קודם כל את הפלפול. אז במשנה כתוב שמי הרגל, מהברך ומטה אפשר לעשות חליצה, אבל אם אין לו
אין לו, הוא קטוע רגליים ומהברך ולמטה אין לו, אז זה לא החליצה פסולה, ומניין אנחנו יודעים את זה? כי כתוב בספר דברים, פרק כ"ה, שחלצה נעלו מעל רגלו. עכשיו, באים חז"ל ומגדירים שרגל זה רק החלק מהברך ולמטה. ככה הם הגדירו את המילה רגל, ואז הם מתחילים לשאול שאלות. כאילו מנסים להבין מהתנך עצמו, האם זה נכון שרגל זה דווקא מהברך ולמטה, ושימו לב איך הם מתפלפלים ודנים הלוך ושוב, הלוך ושוב. אז הם שואלים ככה, אבל כתוב בספר דברים כ"ח, פסוק נ"ז, ובשלייתה היוצאת מבין רגליה. שלייתה, זאת אומרת השלייה בזמן הלידה, השלייה שיוצאת מבין רגליה, משמע שבין רגליה זה גם בירך, בלמעלה מהברך, כי היא יוצאת מבין רגליה השלייה. אז ואז משמע שאפשר לעשות חליצה גם מעל הברך. אז הם אומרים ככה, הם אומרים היות ובשעת לידה האישה מקופפת את הברך, ואז יוצא שהעקב צמודה לעקוז או לירך, אז זה נחשב שהשליה יוצאת מבין רגליה, כי העקב של הרגל צמודה לירך. ואז הם ממשיכים להביא פסוק אחר שכתוב כך, ומפיבושת בן שאול ירד לקראת המלך ולא עשה רגליו ולא עשה שפמו. עכשיו, מה זה לא עשה רגליו, הם מפרשים חז"ל, שהוא לא גילח את שיער ערוותו, לא עשה רגליו, שלא גילח את שיער ערוותו. על כל פנים, לא עשה רגליו, לא גילח שיער ערוותו, משמע שרגליו זה גם עד הערווה. אז הם אומרים, לא, הכתוב נקט בלשון נקייה. הוא לא רצה, לא יודע מה לשון נקייה, כאילו, מה הם רצו שיכתוב? בין הירחיים, היה יכול לכתוב בין הירחיים, למה הוא לא כתב בין רגליו? אז זה נקט לשון נקייה. אבל באמת, רגל זה תמיד מהברך ולמטה. ואז מביאים פסוק אחר משמואל א', פרק ד', פסוק ג'. ויבוא שאול להסך את רגליו, שאול השתין. אז איך כתוב בתורה שהוא משתין? ויבוא שאול להסך את רגליו, משמע ש... והשתן הרי יוצא בין הירחיים, מהאיבר מין. משמע שגם הירח היא רגל. אז הם אומרים, לא, נקט הלשון, שוב פעם חוזרים לאותה שאלה ולאותו יישוב. הכתוב נקט בלשון נקייה, למרות שהוא יכל, שוב אני טוען, ובין הירחיים היה יכול לכתוב. ואז הם מביאים פסוק אחר, משופטים פרק ג' פסוק כ"ד, על אהוד, שופט ישראל. מסיחו את רגליו, גם, הוא עושה אשתין, ואיך כתוב אשתין? מסיחו את רגליו, אותה שאלה, הם חוזרים על אותו דבר, ואז כמובן התשובה, אותה תשובה, אתם מבינים את הפלפול האידיוטי הזה? די, הסברתם כבר פעם אחת, אתם מביאים עוד פסוק ממקום אחר שהוא דומה לשאלה ולתשובה הקודמת. ואז הם אומרים, טוב, בלשון נקייה דיבר הכתוב. אחר כך הם מביאים את הסיפור עם סיסרא ויעל. שהרי גרמה לו לשכב איתו לסיסרא ואז הרגה אותו, וכתוב בשופטים פרק ה' פסוק כ"ז, בין רגליה קרה, זה סיסרא, בין רגליה של יעל קרה נפל שכב בין רגליה, משמע בין רגליה, והרי כשאדם שוכב בין רגליה זה כולל הירך. ואז הם אומרים בלשון נקייה נקת הכתוב. זה ממסכת יבמות ק"ג עמוד א'. עכשיו, מה קורה? עכשיו אני חוזר לנושא שהתחלתי איתו, שהאבסורד הזה שמדינת ישראל נותנת סמכות למוסד דתי לקבוע בדיני אישות קידושין, גירושין ויבום וחליצה. יוצא שהיום בימינו, מי שהתאלמנה ללא ילדים ויש לה גיס, לא עלינו נכה, בלי רגליים, מהברך ולמטה, הוא יהיה חייב לעשות ייבום. עכשיו, מה המשמעות של ייבום? זה להתחתן איתה.
עכשיו ייבום, אתה יכול לקנות אותה, וממש אתה קונה את האלמנה, רק על ידי ביאה. אי אפשר, אתה לא יכול בטבעת לעשות חתונה או בשטר. ייבום זה לא כמו נישואים, רק בביאה. ביאה קונה. זאת אומרת שהגיס יצטרך לבוא על היבמה ולהיות איתה נשוי. עכשיו, מה יקרה במצב שזה יכול? אמנם זה נדיר, אבל זה יכול לקרות שיהיה גיס קטוע, ואם הוא נשוי ויש לו כבר ילדים, אז בית הדין הרבני יגיד, חליצה אי אפשר, אתה חייב להיבם אותה, כלומר יכניסו אותם לחדר ולהתחתן איתם. כאילו הוא עובר על חוק אחר בישראל שאסורה ביגמיה, שהוא כבר נשוי. עכשיו, אל תחשבו שהמקרה הזה לא קרה. המקרה הזה קרה אמנם לא בקטוע הרגליים, לא, לפחות לא שאני מכיר. הוא קרה במקרה של חרשת. אם האלמנה היא חרשת, היא לא יכולה לעשות חליצה. לא, מה שקובע התלמוד זה מה שקובעים חז"ל. וקרה מקרה ברחובות, ב-1966, שחרשת התאלמנה, והיה לה גיס נשוי עם ילדים. עכשיו חליצה היא לא יכולה כי היא חרשת. אז מה בית הדין ברחובות פסק? הוא פסק שהגיס, שהוא נשוי כבר, יבוא עליה, ולמחרת יגרש אותה. אתם מבינים את האבסורד? כאילו, יש לו אישה שעכשיו אומרים לו, בוא תתייחד עם, עם גיסתך, כנס לחדר, פשוט. מה? היום, וזה בסמכות מדינת ישראל. מדינת ישראל נתנה את הסמכות אך ורק לרבנות לקבוע על פי דברי ההבל של חז"ל. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.